היום יום ראשון ד' ניסן ג' שין י' ח' ת' שין ס' ו' זה גבריאל. תגיד היי גבריאל. היי. תגיד היי סבתא. היי. תגיד היי סבתא. סבתא. והנה זה גבריאל. תגיד היי גבריאל. גבריאל משחק במחשב. וזה אלידה. לא רואים את אלידה מי יודע מה. אלידה בוא לפה. אתה בשמש. אלידה הוא סמיילי מונסטר. מחפש את האבא, מחפש את האבא, מחפש את האבא, מחפש את האבא. הנה אלידה. היי אלידה. חמוד. היי חמוד, תגיד היי. תגיד אבא. מה? מה אתה אומר? הוא לא מגיע נויז. בוא נראה איפה הוא. הנה בוא, סתכל על ידה. בוא סתכל. הנה גבריאל. היי גבריאל. אוקיי, בוא נפסיק. We're recording. היי סבתא. היי. היי גבריאל. Ayada, where are you going, Boba? Tamod. Ah! Asi yevadim tovim. Bo, tamod. Uh-oh. Where are you going? You want to see it? Ah, that's Ayada and Abba. Ayada, Ayada wants to play. Fix his pants, his foot. Wardrobe malfunction. Gabriel, why don't you get into the video? Gabriel, בוא! Go to Abba, go to Abba. אתה רוצה לצלם? אתה רוצה לעזור למאמי לצלם את הלידה? The glare is... הלידה's eating a brush and his foot needs to be fixed. Gabriel, why don't you go into the video with Abba and הלידה? Abba! Maybe you'll sing a song, maybe you'll dance. Does it dance? Maybe a little later dance? Okay. Okay, Mommy, why don't we stop it right now? Okay, bye-bye. Bye-bye. Oh, everyone's gonna be nauseous. Why? And we're going to go to the show. Here we go, Gabriel. Say hi, Gabriel. What Gabriel is eating? What Gabriel is eating? What is Gabriel? Cheerios. And here, Elida. Elida is eating good? Here, the plate of Mommy. מאמי ברחה מהווידאו מהר מהר מאוד. In the tradition of good women. תגידו ביי ביי. ביי ביי. אלידה, תגיד ביי ביי. חמוד. ביי ביי. הנה אלידה משחק יפה. Yes, mommy. What do you want for lunch? I don't know. Do you want to be on camera and ask? No. מאמי, תגידי שלום לסבתא. הנה אלידה משחק. דה, אלידה. תגיד, אבא. הנה מאמי. We can zoom in. הנה מאמי, שלום מאמי. מאמי במטבח. נכון? זה איפה שמאמי צריכה להיות. במטבח. היא מבשלת האוכל, יופי. מאמי. הנה אלידה, אלידה. אלידה, אתה יכול להגיד, אבא? הנה בא אלידה. הנה בא אלידה. הנה אלידה. היי חמוד! הנה חמוד אלידה! אלידה עומד יפה, רואים? הנה אלידה עומד. עשינו commercial break שנייה, למכור חמץ, לא מכרנו, הנה נחזור לאלידה. אלידוש! אלידה, אלידה! היי! הנה הוא בא, גבריאל, לך תטפס איתו. לך תשחק איתו. הנה אלידה, איפה הוא הולך? איפה הוא הולך? אלידה! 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 אוקיי, אני רואים אותך. אלידה! אלידה, תגיד אבא! אלידה! תגיד אבא, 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 אבא! אבא! אלידה! אלידה! הלך תשחק איתו, שאני אראה אותך גם אותך פה. אוקיי, תגיד אלידה, תגיד ביי ביי! ביי ביי! אלידה, תגיד ביי ביי! רגע! תגיד תודה גבריאל שעזרת לצלם אותי. הנה גבריאל רוקד. גבריאל תרקד. דנסינג.
אל תתקרב, תעמוד שם, תעמוד שם, אני לא יכול לצלם אותך. ג'אמפינג, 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 ג'אמפינג. וואו, ייי, גבריאל. גבריאל אוהב את המוזיקה? יא, גבריאל אוהב מוזיקה. יופי, איפה אלידה? הנה אלידה בצד. וואו, הנה גבריאל רוצה לגעת במצלמה עוד פעם. אני אראה לך אחר כך, אל תדאג. גבריאל, מה אתה מרדיח להגיד? איזה שיר זה? מינים? איפה אוטו אדום? לך תמצא לי אוטו אדום. אין אדום? מה אתה הולך להגיד? תגיד, מה העניינים? מה אתה אומר? מה שלומך? מה אתה אומר? תוציא את היד מהפה. מה שלומך תגיד? אחלה. אחלה? תגיד לי ביי ביי. היי ידה, אנחנו יוצאים, תהי ביי ביי. אתה בהלם, רק התעוררת? אתה רק התעוררת? מי העיר אותך? צוות השמח, תן נשקה ללילה. תן נשקה ללילה. או, איזה אח טוב. אח טוב. סייט, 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 הנה סייט. הנה אל ידה, סקל מי זו. הנה מאמי, היי מאמי. היי. הנה אל ידה, היי אל ידה. איפה אנחנו הולכים? אוצאי, תגיד ביי ביי. תגיד ביי ביי. בקול רם. ביי ביי. It's recording, but I do not know what it's doing. Why don't you go build, Booba? Hi, it's Elyada. Say hi, Elyada. Oh, you're coming towards me also. Gabriel, you gonna go play? I thought you were gonna go play. Gabriel's gonna go build some blocks now. Go build some blocks. Booba, go. Go, sweetheart. Gabriel's a little obsessed with the camera. Go, go build blocks. Later, I will come build with you. And here he comes.